אנחנו נדבר על, בעזרת השם, על קביעת עיתים לתורה, השפעות של זה במעגלים שונים של החיים שלנו. יש פה דפים, יש מספיק דפים? לא? פה דניאל. בכבוד. אפשר עוד, יש פה עוד. אז זה טוב כאילו, אני חושב שזה טוב, ככה חשבתי על עצמי, אם זה לימוד של תורה, אפשר לדבר על זה ימים שלמים. אבל אנחנו מתמקדים דווקא בלימוד תורה של קביעת עיתים לתורה, כשאדם הוא דווקא לא נמצא בתוך בית המדרש הרבה זמן. אני שומע את עצמי כפול. שלום לצופים הבאים. אלא בעצם ספציפית, כשאדם שהוא נמצא מחוץ לבית המדרש, שהוא סטודנט, שהוא חייל, שהוא במהלך החיים שלו, מה החשיבות של זה, ובעזרת השם נעשה גם פרקטית, איך, במה זה בא לידי ביטוי. אז זה יתחלק לשניים, קודם כל מה ההשפעה של לימוד, של קביעת לימוד עיתים לתורה, ואחר כך לאור זה נגזרות, בעזרת השם, גם מעשיות. מי שלא יודע, אני יודע בחלק אורח חיים, סימן קנ"ה וגם קנ"ו, אין לכם את זה לפניכם, אני אקריא את זה ככה בעל פה, תתרשמו מזה, אז כותב השולחן ערוך, אחר שיצא מבית הכנסת, ילך אל בית המדרש ויקבע עת ללמוד. והשולחן ערוך כותב וצריך שאותו עת יהיה קבוע, שלא יעבירנו, אף אם הוא סבור להרוויח הרבה. יש משהו חשוב, יש משהו יותר טוב, ותקבע את העת הזאת. הבנתי שגם כן רב עוד נגע בזה. קביעת העת, ממש שולחן ערוך. חשוב להזכיר את זה להלכה. אל תזוז מהזמן הזה בכלל. זה לא משנה כרגע כמות הזמן, אבל תשמור את זה ברזל. אל תזוז משם אף פעם. מתי שקבעת את זה? בבוקר, לפני תפילת שחרית, אחרי תפילת שחרית, צהריים, ערב, לא משנה. תמיד אתה תחזיק שם חזק. והרמ"א מוסיף, אף מי שאינו יודע ללמוד, ילך לבית המדרש ושכר הליכה בידו. ואת, הוא עצם זה שהוא מגיע לשם, בית המדרש, הוא שומע שאנשים לומדים, פעם אולי זה יותר מצוי, אנשים בקושי יודעים קרוא וכתוב, והוא מגיע ושומע את הרב ודבר, את החברות הזאת מתווכחת, הוא מתרשם מזה, כנראה לזה, יש לזה גם כנראה איזשהו ערך, המשנה ברורה גם מעיר על זה, לא, אני לא מתעכב על זה. או יקבע לו מקום וילמד מעט, לא בבית מדרש דווקא, יקבע לו זמן שבו הוא לומד, יחשוב בענייניו, יכניס בליבו יראת שמיים. גם זה אומר הרמ"א, יש בזה חשיבות מאוד גדולה, אדם על ידי כך גם מערער בדברים, עושה חשבון נפש עם עצמו, גם נמצא בתוך בית המדרש, וזה מוסיף לו יראת שמיים. אחרי זה גם, אגב, אז גם קודם שילך בית המדרש, צריך לאכול, פת שחרית, קנ"ו. גם כן, סימן חשוב לדעת, סדר מסע ומתן. אומר השולחן ערוך, אחר כך ילך לעסקיו, שכל תורה שאין עמה מלאכה סבועה בטלה גוררת עוון, כי העון יעברנו על דעת קונו, ומכל מקום לא יעשה מלאכתו ארעי, קבע, עיקר כלומר, אלא ארעי ותורתו קבע וכו' וכו', וזה וזה יתקיים בידו. אז זה ככה, סתם קודם כל לדעת שהיסוד הזה של קביעת עיתים לתורה מופיע אצלנו שולחן ערוך, ככה הוא אומר, חשוב שבן אדם יקבע את זה, יקבע עיתים לתורה, עוד לא הסברנו כרגע מה הכוונה, אבל שזה יהיה בתוך סדר היום שלו. לכן בית הכנסת לבית המדרש, ואחר כך סדר מסע ומתן, בתוך זה גם אדם משחיל את, את לימוד התורה, את אותה, את אותו קביעות. טוב, מה בעצם שאדם קובע זמנים לתורה? אני בכוונה נצמצם את זה לזמן לא גדול שיש לבן אדם. נגיד אדם יכול להגיע לרבע שעה ביום, חצי שעה ביום, פחות או יותר, יכול להיות כל המרבה, בסדר, אבל תכף אני רואה שזה לא כזה פשוט. לפעמים אדם יכול להגיד, אתה יודע מה? אני יכול 5 דקות, אבל אני 10 דקות. אחרי זה בא לחשבון האיכות, כי היה 5 דקות ברזל מצוינות, הוספת עוד קצת, ויכול להיות זה היה גדול מדי, יכול להיות זה לא היה בריכוז, תכף נראה את זה. אבל אני רוצה לראות, טוב, אז בן אדם כמה זמן שהוא לומד, איקס זמן, בוא נלך לחצי שעה. החצי שעה הזאת, מה לכאורה היא נותנת? מפגש שלי בתורה, מה זה נותן? חוץ זה שאנחנו מתמודדים עם אנשים שלמדו תורה כמה שנים, ואחרי זה יש מצפון, רגע, מה, אני רק חצי שעה, רק 5 דקות, רק... בוא תדע שיש בזה ערך גדול מאוד. אז קודם כל, אדם שהוא לומד תורה, מה המפגש, עכשיו אתה פותח את הספר, לכמה דקות האלה, מה הערך של זה? אז אני רוצה לראות, דלג למקור 2, ללשיך הקדוש, כל אחד קיבלה נפשו בסיני חלק בתורה. וכל אחד חלקו טמון תוך נפשו בלתי מתגלה, אם לא על ידי שיגיע בבית המדרש וימצא. אז אומר כאן, אני, שיהיה אותו מסודר, מעגלים מעגלים, 3 מעגלים, האישי, אחרי זה ניגע במשפחתי, באומה, ואחרי זה נלך גם כן למשפחה. אז קודם כל השפעה של הלימוד, גם הקצר, עליי, על הרובד הפרטי האישי לכאורה. אז כותב על שיח הקדוש, כל אחד קיבלה נפשו בסיני חלק בתורה.
אדם מורכב מגוף והצרכים הגופניים, אדם מורכב מנשמה והצרכים הרוחניים שיש לו. החז"ל אומרים, הכלי הוא הגוף, הנשמה היא בתוכו. ברמה הראשונית הפשוטה הזאת, אני רוצה נסביר את זה לעצמי, כמו שאני באמת דואג באופן טבעי ואמיתי לגוף שלי. צריך לישון, צריך לאכול, צריך לרופא, צריך לצרכים שונים לגוף. יש גם צד רוחני שבני רוצה לראות, שאני גם מזין אותו, אני גם דואג לו. ברמה הכי פשוטה, הוא נותן דעתי אחריות גם על המקום הזה. לא ישנת טוב, זה יבוא לידי ביטוי בריכוז, בעבודה, במה שזה לא יהיה. לא אכלת טוב בהתאם וכן הלאה. אדם בדיוק אותו הדבר, תתחיל לבנות תודעה, אחריות, על החלק המסוים הרוחני הזה שלי. מה אתה נותן לו? האם המזון הוא בריא? האם המזון מעוקל? האם המזון מדויק גם כן לך, מה שלך מתאים והוא טוב לך? מאוד חשוב. יש כמו מערכת תיקול לגוף, יש גם מערכת תיקול לעולם הרוחני של הבן אדם. אני גם לשני צריך לתת את המקום שלהם. הידיעה הזאת, אני חושב שהיא מסדרת משהו בתוך אחריות של בן אדם. לא משנה מה המקצוע שלי, לא משנה מה אני עושה, צריך שתהיה אחריות על הגוף שלי, צריך שתהיה אחריות על העולם הרוחני שלי. המזון המסוים הזה, ומזון מסוים לגוף. אפשר תמיד לעצור ולשאול שאלות. בסדר, חלק שאתה קיבלת את החלק שלך, אומר על שייך הקדוש, בהר סיני, דברים ידועים, על זה אנחנו מתפלים אתן חלקנו בתורתך, ולזה עכשיו אני גם כן, כאן זה בא לידי ביטוי, וזה שאת החלק שלי, את החלקה שלי, אני עודר, אני משקה, אני מזין, אני מחיה אותה. בתפילות שלי, בחסדים שאני עושה, בלימוד התורה, זה חלקים שונים של מזון, אני אחראי על גם על החלק הזה. בסדר, שניהם מזה ומזה על תנך ידך. נעלה לדברי הרב קוק. כותב ככה הרב קוק, האדם צריך לכבד מאוד את רצונו ונטיות נפשו, שהם ההתגלות הנכבדה שבהווייתו, על דווקא מפני זה צריך לייסר את נפשו במוסר חוכמה תמידי. כדי שיבוא למידה זו שנטיותיו ורצונו יהיו ראויים לכבוד, כי התלהבו תמיד אל הטוב והנכון, היותר רוב ונחמד, נקרא עד ישוב, אדם צריך לכבד מאוד את רצונו ונטיות נפשו. יש בתוך האדם, אותו חלק בסיני שדברנו עליו קודם, יש המון נטיות, המון רצונות, תנועה בתוך נפש האדם. ואדם צריך להגיע לכזה מקום שבו הוא מאפשר לטוב הזה שבו, לפרוץ החוצה כל המחשבות, ההרגשות, הרצונות, המידות השונות, הם יהיו העיקר. מה שבא לי אני אעשה, אני אגיד, זה לא תמיד יהיה טוב. אני רוצה להגיע לכזה מטר שבאמת מה שבי, הוא בא לידי ביטוי, הוא זורם, אני מרגיש, אני חושב, אני נדחף למקומות האלה שמשהו בתוכי דוחף אותי. איך אני אדע שזה אמיתי וזה נכון? אומר כאן הרב קוק, המטרה שלנו בסוף להגיע לכזה מקום שאדם מצידו, הוא באמת מבפנים נדחף כל הטוב שבו, פורץ ויוצא החוצה. אבל תבדוק שזה נקי. תעסוק ברצונות שלך, אתה נמצא בעבודה. יש מסע ומתן. יש לפעמים דיבורים לא מדויקים, יש לפעמים התרחקות מדברים טהורים, ישרים, נכונים. אני בודק את הרצונות שלי, אני בודק את האישיות שלי, האם זה נקי, האם זה טוב, זה לא טוב, כדי להגיע לכזה מקום שבו באמת האישיות שבי, החלק שאני אחראי עליו, הוא מצמיח דברים טובים. שוב, האדם צריך לכבד מאוד את רצונו ונטיות נפשו. יש נטיות בנפש, יש נפש ויש לה גם נטיות, דחפים שונים, שהם ההתגלות הנכבדה שבהווייתו, הכי עמוק שבו. אבל דווקא מפני זה צריך תמיד לנקות, לייסר את נפשו במובן של מוסרות, של ייסור, של דיוק, של ניקיון, כדי שמה שבי, הרצונות שבי, המחשבות שלי, הדמיונות שלי, שאני אחראי להם, חלק ממני, אני הרופא, אני החקלאי, אני איש ההייטק, מה שנמצא בתוכי, שהוא גם אני קיבלתי חלק בהר סיני, זה התפקיד שלי, וחזר להורים שאדם קיבל חלק בהר סיני, אם עלה היה חסר שם מישהו, אומר המדרש, שכינה הייתה מתעכבת. מעניין. שכינה הייתה מחכה, למי? לכבודו. למה? כי לכל אחד חלק בתורה. עוד בתורה, כלומר תפקיד. אבל אני צריך כל הזמן לקבוע זמנים בהם אני, אומר הרמ"א, מסתכל על עצמי, ניקיון הנפש. בהם אני מתבונן בעולם הרוחני שלי. אחריות, שמירת הלשון שלי. אחריות, מה רציתי כאן שהגעתי לעבודה? רק לעשות קופה. אני מרגיש שאני שליח של הקדוש ברוך הוא בעבודה שלי כל הזמן זמנים שבהם אדם עוצר ועושה דין וחשבון עם עצמו. ב', מזין, כמו שאמרנו קודם, את אותו עולם רוחני. להגיע לכזה מצב שבו האדם הוא מרגיש שהוא שליח של ריבונו של עולם, זה בסופו של דבר היעד כאן. זה האחריות שלי. אני לא בחרתי מקצוע מסוים, לא הלכתי למקום אחר, בחרתי דווקא דבר הזה, וזה
שייך לי, לאישיות שלי, לחלק שלי שבתורה. אני אוהב את המקצוע הזה, אני צריך להתמסר אליו, אני צריך להיות מדויק בו, מקצועי בו, וזה חלק מהשלחות שאתה הקדוש ברוך הוא נתת לי. לכן אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא יופה אומנותו של אדם בפניו. וזה חלק ממש מרכיב חיוני מתוך הנפש שלי, לראות אם זה נכון ומדויק, אם זה מוזן נכון. תעשה תקוות הזמנים האלה. תקוות הזמנים האלה בהם אתה בודק, א', סור מרע, מה קורה איתי אם אני איבדתי את הצפון, כן או לא. האם אני בעצם מוכוון למה שאני רוצה להגיע. ב', הזנה. כל הזמן להזין. המזון המיוחד המתאים לי, תכף נראה גם כן מה גם לומדים. עד כאן, בשתי נקודות, נגענו בהשפעה של קביעות תורה על חיי אדם הפרטי. שאלות? הערות? איך אתה רואה את זה בעל שך? כל אחד דיבר משהו זה נחלק בטוב. נכון. כל מדינה אותו דבר. כשאמרו שאני בתגיד רב עביד אמר לי ללמוד משהו בבוא, בסוף זה לא יחייב אותך, כי לא מצאנו את החלק שלך. גוון, לא מוסר, לא משנה. מה אתה אוהב? מה אתה צריך? כלומר, בן אדם אמור באמת לבוא ולהגיד, אני, מה נטיות את הלב שלי? יש מישהו מסוים, אני רציתי לך זה לעשות, אני אנסה את זה עכשיו. בסוף אדם כאן אחראי, דברי הגמרא, שאדם לומד ממקום של ליבו חפץ, מקום של ליבו חפץ כוונה בתוך מרחב התורה. איפה אתה אוהב? אתה אוהב אגדה? אתה אוהב הלכה? אתה אוהב את החלק הזה? גם בהלכה. אני אוהב את חושן משפט, מישהו אוהב אורח חיים. מישהו אוהב אגדה, מישהו אוהב נגלה נסתר. לא כרגע אמרתי שעכשיו כל אחד מה שבא לו, אבל בוא תבנה עם תלמיד חכם מה הסדר הנכון בבית המדרש. אחר כך, גם כן מה, באופן אישי, מה אני הכי מעניין אותי, הכי מדליק אותי במסגרת לימוד התורה. תמיד הכלל הוא במקום של ליבו חפץ. אתה אוהב מהר"ל, אתה אוהב גמרא, אתה אוהב אמונה, אתה אוהב עיון, אתה אוהב בקיאות. אותו זמן מה הכי מדליק אותך, זה אני חושב שזה, לשם האדם נמשך. אני בכל זאת אני אגיד משהו שהוא באמת רציתי להגיד אותו אחר כך. בסופו של דבר, אדם צריך לראות, שכמו שאמרנו עכשיו, אתה לומד מה שליבך חפץ. זה תמיד הכי לוקח. לפעמים ליבי חפץ כרגע, יש לי סוגיה שמטרידה אותי בתחום בין אדם לחברו, בעבודה שלי, תחום כלכלי, או בין איש לאשתו, או הלכות שבת, משהו שאני הכי עכשיו, כרגע צריך. או צריך, או מאוד משתוקק אליו, בסדר, לך עם זה. ויש לך כרגע, יש לך אחריות לזה. אתה אוהב את זה, אתה אוהב את התחום הזה. מאוד מאוד חשוב. אני חושב, וגם כך מובן גם בהלכה, שבסופו של דבר גם המשנה ברורה כך כותב, מי שכל הזמן נמצא בית המדרש, אז הוא ילמד, הוא ככה כותב, תנ"ך וגמרא ו... לא משנה כרגע לא רואה את זה, בעצם סדר מסוים. מי שלא, אז הוא אומר, הלכה הוא חייב יום-יום. עכשיו, אנחנו לא תופרים חליפות אישיות, כי זה נורא נורא כמובן מאוד מאוד אישי, פרטי, כמה זמן אתה יכול לבד, חברות, הרב. אבל הלכה ומוסר, זה אני חושב הכי הכי בסיסי שיש. כשאדם בסוף בא ולוקח את הדבר, אחי, יש לי פרק זמן קצר, מה אני יכול ללמוד בו? יכול להיות שההלכה הזאת והמוסר אני פחות, אז תגיד לך, אתה יודע מה, תראה את מה שאתה אוהב. בסדר, אז מה שאתה אוהב. אבל נראה לי שבסוף בן אדם יודע מה לעשות, זה הכי בסיסי, ומוסר הכוונה בסוף זה המידות. אני עם הנפש שלי, שוב והמידות שלי, ואני מולד דיבור שלי, לכל שאני לומד דף יומי יום יום, והלשון אני משתחררת לכל מיני מקומות אחרים. זה הכי בסיסי שיש. ולכן כיוון שזה כך, אומר כאן המשנה ברורה, שניהם, גם זה שאדם לומד הלכה, וגם זה שאדם לומד, עכשיו אתה בהלכה גם אתה אומר, אני לומד משנה ברורה, והוא אוהב לי פנינה הלכה. ואני נורא נורא אוהב ללמוד משנה ברורה, אבל אין לי זמן, אני חייב 10 דקות, למה אני אעשה, מה עכשיו לעשות, בסדר. אז זה לפי, אנחנו נלך לפי נטיות הלב ולפי היכולות שיש, אבל אני אומר, זה אין סוף חליפות, כל אחד לפי הכישרון, החשק שלו והמגבלות של הזמן שלו וכן הלאה וכן הלאה. אבל אני חושב שזה שניהם, בין זה שנטיית הלב לבין צד אחר, שמה הכי הכי חיוני, שניקיון הנפש פלוס הלכה למעשה. אבל נטיית הלב, אני חוזר מה ששאלת בסוף, לאן הלב שלך נותן, והנה חינם, יכול להיות שבאמת במסגרת בית המדרש השאלה שלך הייתה, זה תלמד, תכנס להנחיה כללית, ובתוך זה גם אתה מחויב עם הזמן גם לחפש את הנטיית לב שלך. על זה אנחנו מתפללים, תן חלקנו בתורתך. חלק שלי הוא שונה משלך. אנחנו מתפללים את זה, תן לי את החלק שלי, לאן, מה שייך לי. שהוא אולי פחות שייך לך, שייך לתפקיד של נטיות הלב, של לנשמה, לנפש המיוחדת לי, ולא למישהו אחר. אבל אתה, אדוני הסנדלר, אדוני החוקר, אני לא יודע מה, אדוני המפקד, מי שזה לא יהיה, אתה קיבלת חלק בסיני. אתה קיבלת עכשיו עולם רוחני. אני לא תמיד חכם, אז אני יכול לבלגן את כל היום חלילה. יש לך גם אחריות, מה שאתה עושה, תעשה אותו בצורה טובה. עכשיו אתה, יש לך זמנים שבהם אתה דואג לגוף ולמקצוע שלך ולנשמה שלך וכן הלאה. אז עכשיו במה אני עוסק? זה האחריות שיש לי.
החלק הזה מסיני, הכוונה התפקיד שלי באומה. זה הכוונה. האות שלך, הכוונה התפקיד שלך שיש לך באומה. זו אחריות גדולה מאוד. להכיר את זה, לדעת את זה ולהתמסר לזה. לקחת אחריות. עוד דבר. אותו אדם שעכשיו הוא הולך ולומד, את החצי שעה אמרנו שהוא לומד, אומר הרב באורות התורה 3, מקור 3. כשלומדים תורה לשמה, עושים חסד מכנסת ישראל. אתה עכשיו לומד תורה, לא להתהדר, לא להתגדל, כי אתה אומר, תמיד חכם אני אגיד, אני לא אהיה, ואני לא רוצה שידעו ולא רוצה, אני עכשיו צריך, אני רוצה ללמוד תורה, כי אני רוצה ללמוד תורה. להזין את הנשמה שלי, אחריות שלי וכן הלאה, זה נטו. אומר כאן הרב, כשלומדים תורה לשמה, עושים חסד לכנסת ישראל. המפתיע הוא כאן, שתכף נראה גם בפנים, שבסוף מסתבר שאתה זה שגם מחזיר לאומה. אתה נותן עכשיו עושר לכולנו. פתחת 5 דקות, אתה נמצא, אתה מחכה לטרם, אתה נמצא בעבודה, אתה נמצא בשיעור דף יומי, מה שזה לא יהיה, 5 דקות, 5 שעות, לא משנה. יש כאן בעצם איזושהי תעשייה רוחנית, שמהנשמה שלך אנחנו מקבלים, להיכנס לראש הזה, בעצם יש כאן איזשהו איבר אחד, אי שם, לומד תורה, והוא נהנה מזה, והוא שמח בזה. כמותית זה לא הרבה זמן, איכותית, הוא גדל והוא מרחיב אותנו. אנחנו מרוויחים גם כן מזה שיש עוד מישהו, יש מישהו כזה, שהוא לומד תורה, ואני, בין אם מרגיש בין אם לא, זה עוד דבר, אבל יש עוד מישהו כאן. אומר כאן הרב, שלומדים תורה לשמה, עושים חסד לכנסת ישראל. והוא ממשיך. הכיצד, מפרט, איך זה? רוח האומה מתחזק על ידי מה שבנה מתפרנסים, פרנסתם רוחנית, מפרי רוחה, מהתורה. אתה פוגש את המשנה, או את המשנה ברורה, או את העניה, או את הגמרה הזאת, מפרי רוחה של האומה. והתורה כולה היא מלאה רוח ישראל. זה אשר בחבנו כל העמים, ונתנו את התורה הזאת, שהיא בעצם מה שאנחנו. וכל יחיד העוסק בתורה, הוא מגלה כוח חיים חדש בנשמת ישראל, על ידי המזון הנשמתי שהוא מקבל מהתורה. יש פה שני כללים. א', תמיד, צריך לזכור, מפגש בין נשמה לבין תורה, תמיד זה מעצים, תמיד זה מצמיח, תמיד זה מחיה. זה כלל. נגיד בסוגריים, על זה אומר הגר"ן, לכן שים לב, תבוא ללמוד תורה כשאתה נקי. כי תמיד זה מצמיח. יכול להיות שאותה תורה תצמיח מה? גם דברים שליליים. המפגש עם הנפש שלי, נגיד אני ביקורתי, ואני לומד תורה, זה מצמיח גם את זה. היא מצמיח את הנפש שלי. לכן, אותה תורה, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. לא כתוב הניח, לא כתוב לימד. זאת התורה אשר שם, אומרת הגמרא, זכה, שם חיים. לא זכה, נעשה, שם המוות. אותה תורה. אדם לומד, והוא לומד תורה, וזה מעצים בתוכו קמצנות, כעס, גאווה, חלילה וכל מיני. מאיפה זה מגיע? תמיד נפגש שלך עם התורה, מצמיח בך כוחות. מה יש שם? אומר הרב, שים לב, תיזהר, תמיד להתנקות. אומרת הגמרא, תמיד להתנקות קודם. סגור סוגם, זה לא נושא שלנו כרגע. אבל, מדהים, אדם פוגש תורה, הנפש שלנו פוגשת תורה, בין אם מרגיש בין אם לא, היא תמיד מצמיחה. כמה זמן? כמה שזה לא יהיה. לפי היכולת שלך. זה תמיד גורם למפגש מחיה, מצמיח. א', ב', עוד יסוד כאן שהרב אומר, בעצם התורה של עם ישראל, שכלל עם ישראל, עכשיו עובר דרך הצינור הזה שנקרא ראובן ושמעון. אני חוזר על דברי רב פאפה, אני חוזר על דברי הרמב״ם, אני חוזר על המשנה, אני חוזר על דברי רבנו בחיי בחובות ולבבות. אז זה כבר כתוב כאן, אף פעם זה לא עבר דרך הנשמה שלך. זה נצבע בצבע אחר. זה צינור חדש דרך אותו אדם שלומד 5 דקות, 5 שעות, משהו חדש. חזרתי על אותם דברי תורה וזה התחדש בצבע חדש. אני קורא עוד פעם את השורה הזאת, וכל יחיד, שורה שלישית מלמעלה, כל יחיד העוסק בתורה, הוא מגלה כוח חיים חדש בנשמת ישראל, לידי המזון הנשמתי שהוא מקבל מהתורה. ואדם מבין את זה ושמח. וכל מה שהתלמוד יותר מואר ומוכתר, כלומר הלימוד יותר מואר ומוכתר יותר בדעה רחבה ושכל טוב, אדם שמח בזה. אדם עשיר בזה, אדם אוהב את זה. אשר בחבנו כל העמים, מבין את זה. ולא רק מבין, גם שמח, גם הדמיון, גם הרגש. הוא מאושר מה10 דקות האלה, מחצי שעה הזאת. כל התלמוד יותר מואר מוכתר, יותר בדרך רחבה ושכל טוב. כל מה שמתוספת בו יותר נדיבות לבב וטהרת נפש. כן, כוח החיים הישראלים הולך ומתגלה על ידו. ונותן לאומה כוח ושמחת חיים להתעודד ולקום. מה, אבל 10 דקות האלה שלמדתי? אז זו שנייה, את הכמות, תסתכל על האיכות. החיות שלך. עכשיו אני לוקח את המשאבת חיים הזאת ומעני כוח. אני הקטן, חידוש, תמיד אנחנו הרבה פעמים רואים מי האומה אליי, עכשיו הפוך, אתה מחזיר כוח, מלמטה למעלה. מי הפרט, כמה הוא משפיע על הכלל. עוד יותר קיצוני,
הבל פשיט תינוקות של בית רבן. כמה הוא יודע, הוא לא יודע הרבה, אבל הוא משנה, והוא אומר, והוא לומד, והוא שאל אותו מה אמרת, לא בטוח שהוא יודע. אבל חז"ל אומרים, זה מעמיד את כל העולם כולו. כן. ברכה ענקית. נכון. הרצון שלי להגיע, הרצון שלי להעריך, להריץ את התורה, קודם כל, נרדמתי, יודע, אני זוכר רק את ההתחלה ואת הסוף, זהו. רישה וסיפה. אבל הייתי שם, נורא רציתי להגיע. וגם מה שאדם בסוף מתנמנם שם, והוא, התשוקה שלו היא קובעת את הכל. תמיד תמיד זה בסוף מה שקובע את הכל. איך אנחנו רואים את זה? אדם צריך לבוא, צמא. בוא נגיד הפוך, אדם שלמד, למד, למד, והוא אגר מידע, ולא קרה לו כלום בפנים, זה לא כל כך. האומר אין לי לתורה, ולא רוצה להשתנות. אז אומרת הגמרא, אין לו גם תורה, אין לו שום דבר. אבל הפוך, אנחנו רוצים להגיע כזה מטר שבו אתה צמא. ושותה בצמא את דבריהם. בשני המובנים, בשתה בצמא, שאתה בא ללמוד, תהיה צמא. תמיד שפה משהו חשוב, אני מטפס מלמטה למעלה. ב', ושותה בצמא הכוונה, כל הזמן שאתה לומד, תרגיש, תחפש, תבדוק האם אתה צמא. תוצאה. מי שצמא, ניצח. מי שבא ואומר, וואו, התורה, ואיזה גודל, ואיזה מקסים זה, ואיזה חשוב זה, וזה חובק דורות, וזה חיי האומה, והקשר של תלמידי חכמים וכן הלאה, זה נקרא שאתה צמא, אומר רב חיים מוולוז'ין, תלמיד הגר"א, הוא לומד, וזה מדליק אותו עוד יותר, הוא לומד, הוא שותה והוא צמא, הוא שותה וצמא, פלא. הוא אומר, כמו מים מלוכים, שותה, עוד פעם צמא, שותה וצמא. מה רצית בסוף? שתהיה מלא ברצון כזה. זה מה שרצו, זה המטרה בסוף, לשם אני שייך. אבל באתי וקצת נרדמתי, זה נכון, או הרבה נרדמתי, אבל אני שייך, זה הדבר הכי הכי משמעותי. עכשיו בסדר, אני... אז אדם עכשיו אומר את החמש, תקרא את 10 דקות האלה, תהיה ערני, תהיה, תכף נראה את זה, ותהיה בפנים לגמרי, מצוין, הכי חשוב שיש. אבל תראו איזה פעולה יש כאן, איזה אחריות, אתה תופס לי, אתה אומר, טעמנו פעם בישיבה, או פעם זה, עזוב, החברותא לא הגיע, אתה עכשיו, אתה לבד, אתה לוקח משאבת חיים, אתה מעניק לאומה המון. לא רק אתה מרוויח, לא רק אתה מתעלה, גם האומה מחוברת אליך. כולם מתרשמים ממך. במקור 4 שורות מלמעלה, אני מדלג טיפה, 5 שורות מלמעלה, מקור 4, גם כותב הרב ב8 קבצים, כל יחיד המחיה את עצמו באור החיים של התורה. אתם רואים איפה אני? בסדר? יש? שורה כמה? 2, 4, 5 שורות מלמעלה, כל יחיד המחיה את עצמו באור החיים של התורה, לא את עצמו מחיה בלבד, כי אם בתוך הכלל כולו, שהוא אחד מעבריו, הוא זורק זריקה של שיקוי חיים. והחיים הכלליים של ישראל מתרבים ומתעלים. ומחיי ישראל, לחיים הכלליים של העולם כולו. ושלשמחת השם במעשיו, כל זה, אבל רק אני למדתי. ממך זה בקה גלים, אל השאר, ערבים זה בזה. אז הנשמות שקשורות, מהנשמות של אומר הרב, הכלל מרוויח ממך. אז יש בית כזה. יש תלמוד תורה כזה, יש ישיבה כזה, יש אדם שלומד, פרט, כלל, זה נעשה ומכה גלים עוד ועוד ועוד, אבל כולה רק למדתי עכשיו 2 מקרא ואחד תרגום זה שלך, אתה אוהב את זה? תחשוב על זה. אתה לוקח את הספר, קח אחריות, הנשמה שלך הולך לפגוש עכשיו את התורה הזאת, החיבור הזה מצמיע חיים. אחריות שלנו. אז במקור הראשון, 2 מקורות הראשונים ראינו, אדם והנפש שלו, אומר כאן הרב עוד דבר, תבין, לא רק אתה מתברך, לא רק החלק שלך בסיני, אתה חלקנו בתורתך, מתעצם, מעמי, גדל, יוצא לפועל, חידוש נוסף, אתה מעניק כוחות לכלל, מעניק כוחות לאומה. זה תודעת חיים שאנחנו צריכים להרגיל את עצמנו אליה, וזה מלווה כל דקה, כל רגע. הלאה, השפעה, מעגל שלישי, בעצם בין לבין, דיברנו על הפרט, דיברנו על כלל האומה, המשפחה. ההשפעה של המשפחה היא בעצם המעגל הבא. כל מי שקשור אליך בעצם גם כן הולך ומרוויח מזה. אני חושב שהרבה פעמים יש גם עסקים כאלה שגם מאפשרים את זה. מקומות שאפשר לעצור, פעמים מנחה, לפני, אחרי, יש לימוד, זה אווירה אחרת, זה ראש אחר, אנשים גם מרגישים את זה. אני מכיר מוסך כזה בירושלים. אני חושב ששם לאט לאט הולך ויותר נפוץ הדבר הזה של לימוד תורה סביב מנחה, לפני, אחרי, לא רק פרטי. זה מבשם את הכל, זה אווירה אחרת. נראה לי גם זה דיבור בבני אדם, צורה שונה לגמרי. זה רף אחר לגמרי. האדם בתוך עצמו, כאן, זה מרים אותו לגובה שונה לגמרי. קח את הזמן הזה, פרק זמן הזה, ואתה תראה שזה בעצם, זה מקפיץ אותך למקום אחר לגמרי. חיי המשפחה, בדיוק אותו הדבר. יש כאן מישהו שהוא לא נמצא כאן עכשיו, הוא יכול להיות כאן עכשיו. לאן הוא הלך? לשיעור. הוא הלך לשאול את הרב, הוא הלך
איפה אבא? הלך ל... זה עושה משהו ברמה הגלויה. קודם כל, משפחה, שתי חלקים, גם רמה גלויה. אבא עכשיו מדבר מלמד. אנחנו רואים עכשיו, אנחנו המשפחה, רואים עכשיו את מה שבעצם, מה שחשוב לאמא, מה שחשוב לאבא וכולי, מה הם עושים, אנחנו מתרשמים מזה. זה השפעה גלויה, השפעה סמויה. קשרי נשמות. כמו הפרט, ראינו קודם, והכלל, בטח ובטח המעגלים הכי קרובים. כמו שיש, אמרנו בהתחלה, לאדם גוף ונשמה, בדיוק אותו הדבר, המשפחה זה בדיוק אותו עיקרון. אני אומר, נוהג להגיד את זה לחתנים, אתה חותם על כתובה לפרנס חומרית, יש לך גם אחריות לפרנס רוחנית את חיי המשפחה. הגוף צריך את הצרכים שלו, הנשמה צריכה את הצרכים שלה. תמיד זה יהיה. לא נתעסק בגוף, אז תמיד כל מיני מחפש משהו אחר, לטעום, לאכול. ברוח אותו הדבר, רוח לא מוזנת, אדם מחפש כל מיני חוויות, כל מיני יצרים, כל מיני נגיסות, טעימות, הצצות, כל הזמן משהו להזין את מה שהרעב שמצטבר מבפנים. אבל תמיד יש רעב חומרי ורוחני. צורך לפרנס את החומר, צורך לפרנס את הרוח. אז ברור לנו יותר שאני חותם על הכתובה ואחרי מכאן לעזור לפרנס וחלקל. רוחנית לא פחות מזה. ממש לא פחות. אתה אחראי, אתה ראש הכוח, אתה מוביל עכשיו את המשפחה. יש אחריות. אחריות גדולה מאוד. מה עשית? איך מבררים מה ומתי? שאתה קובע עיתים לתורה, זה לבוא ולהזין עוד פעם את עצמך ואת המעגל הקרוב ואחרי זה לכלל האומה. אבל זה מזין את האומה, את המשפחה. גלוי וסמוי. דבר נוסף, ברמה, גם אפשר לומר גלוי וסמוי ביחד, אומר כאן הרב, דבר שאני מדי פעם מנסה להיזכר, אפילו לקרוא את זה בפנים, את דברי הרב מקור חמש. אחד מיסודי הדרכים איך להשריש את חיבת התורה, קדושתה וכבודה בלב הבנים, הוא שיכירו וידעו שאבי המשפחה מתהלל ומתפאר בשם השם. לא רק שאנחנו סימנו וי, עשינו, התפללנו, יש לי ציצית, אני גם הלכתי ללמוד, אני רוצה לראות, אומר הילד, אומר הרב בשם הילד, שבאמת האבא, אמא, הם שמחים במה שהם עושים. ראש המשפחה הוא מבין ושמח במה שהוא עושה. הוא לא רק דתי, הוא לא רק מסמן וי מה צריך להיות, זה מדליק אותו. בלי קשר כרגע לחיי תורה, קביעות של תורה וקודש, מה שברור לך, מה שדולק אצלך אצלך, עובר אליי הילד. זה כלל שצריך תמיד להתרגל אליו. בין אם זה דברים קטנים או דברים גדולים. דברים ברורים או פחות. אני מזהה, הילד מזהה מה מדליק את ההורים. מה חשוב להם? זה באופן טבעי מתרשם אצלי. בין אם אני רוצה את זה או לא, זה מתרשם מתוך הנפש. מה שחשוב לי, אחר כך אני ככה נכנס הביתה. גם מעשית, בוא נה, מאוד חשוב לי שלא כך וכך, שכן כך וכך. וגם בהדהוד, בהדים, בקשרים, בתת קרקעים, בתוך המשפחה. חשוב לכם משהו מסוים, זה עובר הלאה. לכן, עזוב שנייה את הילדים. מה שלנו חשוב כזוג, אחרי זה יעבור הלאה. מה שלנו חשוב כאישיות משותפת, ואולי זה בהתחלה צריך להתברר אצלי, אחר כך גם זה עובר הלאה, נשאר מעגלי החיים בבית. אומר הרב, אחד מיסודי הדרכים איך להשריש את חיבת התורה, קדושתה, כבודה בלב הבנים, הוא שיקרו וידעו שאבי המשפחה מתהלל ומתפאר בשם השם. קצת קשור פרשת השבוע, כי הרב כאן מדבר על ציצית, על הגאווה שבזה, בתורתו ומצוותיו. על כן הנשיאה ברמה, בגלוי לעין כל את דגל התורה ומצוותיה, זה מוכיח את גודל העיקר הפנימי שלבבו ירחש להם. הוא מביא את הבנים להשכיל עד היכן, כוח קדושת התורה מגיע. עכשיו נשימו למשפטים הבאים. ואין לך דבר המביא את הדורות הבאים להזניח את התורה ומצוותיה, הדורות הבאים את הבנים, להזניח את התורה ומצוותיה, וכל הקדושה, הקדושה שהורישו אבותיהם, כאותו החיזיון, שראו בבית הוריהם, שמתבוששים על קיומה של תורה. אז אתה עושה את זה, אבל אתה לא דלוק מזה. אני רואה שאתה לא שמח בזה. אז למה לי בכלל כל הבית כלא הזה? אז בוא נלך. לא רוצה את השבת הזאת, לא רוצה את התפילה הזאת, לא רוצה את ה... אבל אם אתה, זה חשוב לך. לא ברור שזה ברור לך לגמרי. לא ברור שאתה תמיד פיקס. אבל אתה מאוד מאוד רוצה את זה, זה מאוד מאוד חשוב לך. הקביעות איתים לתורה הזאת. איך אני יוצר את הבהירות הזאת? אני כל הזמן מתדלק את זה. הקביעות איתים לתורה. אני בא ופותח את הספר. אני בא ואני הולך לשאול את הרב. אני הולך לשיעור ההוא. אני בונה עולם רוחני כזה. אני בעצמי רוצה להידלק, להסיק את התנור הפנימי. אומר הרב, זה בדיוק אחריות שלך, השאר חלקי המשפחה. אצלי זה קבוי מבולבל, אז זה גם יראה בהתאם. זה הטמפרטורה שתהיה גם מסביב. חיבה, הערכה, הערצה לקודש אצלי, היא משפיעה אחר כך מסביב. אומר הרב, זה מה שגורם לילדים להתרחק, להסיט את המבט למקום אחר. פה אני רואה שזה לא ברור. אז אני לא רוצה את התחביב הזה, אני רוצה משהו שהוא ברור, דולק,
ואז אני הולך איתך. קביעת עיתים לתורה, חזרה, לתדלק בעצם גם את המקום המשפחתי, האחריות המשפחתית. אלה שלושת המעגלים, האישי, המשפחתי ומאיתנו אל כלל, כלל ישראל, כלל האומה. יש שאלות עד לכאן? כן. אז הוא אומר, נכון, הוא אומר, אני לומד, נכון, אז אני לומד תורה כדי ש... סתם זה טקסט מעניין. אז זה גם לא תפעל אליו בעצם, נכון. יכול להיות הפוך, אדם שבא ואומר, אני לומד תורה, לא הבנתי כלום. נתנו לו שכר, אומרים חז"ל, שכר ענק. אפילו אמרת שקורה במקום באהבתה ואייבתה, נכון? אז הקדוש ברוך הוא אומר, לא דגלו עליי אהבה, לא דילוגו עליי אהבה, לגלוגו עליי אהבה. מה קורה במקום אהבתה, קורה ואייבתה. זה בדיוק הפוך, מה אהבת? אהבת את השם אלוקיך, איזה יופי, בדביקות גדולה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תענוג, לגלוגו עליי אהבה. מה הייתה הכוונה שלו שהוא בא לפה? למה הוא פתח את הסידור? למה הוא שמע מי שגם, והוא חיכה אותו? כי באמת הוא רוצה להיות מחובר לזה. עכשיו יכול להיות הפוך, מישהו בא ואומר, אני לא מעניין אותי, התורה אין בה שום קדושה, שום ערך, שום משמעות, אבל הוא אומר דברים מדויקים. קחו את העם הארץ הזה, לעומת אדם שבא ואומר דברים... דברים מדויקים וטובים, אבל הוא אומר, אין בזה שום ערך, שום משמעות. הרמח"ל אומר, המאור שבא לא יחזור למוטב. הוא לא בא ואומר, תשמע, יש פה ערך, יש פה גודל, יש פה קודש, ולאט לאט אני אתקדם, אני אומר שטויות בהתחלה, ולאט לאט זה יפעל עליי. זה בסדר. ההוא שבא ואומר, אין פה כלום, המאור שבא לא יחזור למוטב. הדבקות, מה שאמרנו קודם, המפגש בין הנשמה לבין האור שבתורה, לא ידליק. סדר היום, ספר שנקרא סדר היום. רבי יהודה, אני כבר שאני אותו, רבי יהודה בן מחי, רבי, כדי שנביא את הספר, בן מחי, לא משנה, מחכמי צפת, היה ראש ישיבה בעין זיתים. חי לפני בערך 300-400 שנה, תקופתו של השל"ה הקדוש, ועוד הוא כותב ככה מקור 6. וכן הקובע עיתים לתורתו שכרו גדול. ותחילה דינו של אדם לעתיד לבוא לעולם הבא. כי דכתיב פותר מים ראשית מדון. בהתחלה שואלים את הבן אדם כמה ראית בתורה, כמה קבעת עיתים לתורה. על כן צריך כל אדם ישראל בן עני, בן עשיר, בן בריא, בן חולה, שיקבע לו שעה ידועה ביום ושעה בלילה, שילמד בתורה, כל אחד כפי דעתו והשגתו, אחד הרבה ואחד ממית. שעשימו לב, אז זה קודם כל דבר ראשון. לא משנה מי אתה, גדול, קטן, עשיר, עני, קבע זמן. יכול להיות שהוא אומר כאן שעה 60 דקות, או שעה כוונה יחידת זמן מסוימת ש... יום ולילה. עוד דבר, ויקבע שעה היא שלא יאבד אותה בשום צד, לשום דבר שבעולם. אפילו הוא יבוא לנער של 100 מנה, מה שראינו קודם השולחן ערוך. יפסיד הכל והשעה לא תיפסד. יש כל מיני אירועים, יש כל מיני... זה לא זז, יש אנשים כאלה, אנשי עסקים, אנשים שטרודים מאוד, ויש עד ברזל, לא זז משם. אפילו יבוא לנער של 100 מנה, יפסיד הכל והשעה לא תיפסד. זהו עניין קובע, שלוקח הדבר בקביעות וחובה. לא בדרך הרי לבטל אותה על דבר שיבוא, משהו שהוא מזדמה לו. כי בזה אין עיקר קביעותו. כי נראה שלומד מפני שאין לו עסק אחר לעשות, משעמם לזה, פתחתי ספר. אבל בבוא לו איזה עסק, מניח הלימוד עוסק בעסק ההוא. אין זה כי אם איבוד התורה חלילה. וכן צריך, כי מי שעוסק בקביעות העת לא יפסיק לימודו בדברים אחרים, כי אומרם בחגיגה כותפים מלוח על השיח, אלא ילמד קביעות בהמשך, יגמור את חפצו, אחר כך יעסוק בענייניו. זמן ברזל ומשהו מסוים, 10 דקות, וזה יהיה משמעותי, מאשר שאתה מתחיל עכשיו להתפזר זמנים אחרים. אומר הרמח"ל, אומר הרב חרל"פ, תלמידו של הרב קוק, יש ספר שנקרא מכתבי מרום. מכתבים לבן שלו שיצא לשלחות לחוץ לארץ, ובואו נסיים, מקור 7. בעניין החמש דקות שדיברתי איתך בקצרה, מפתיע, 5 דקות. זה לא כל כך ברור לי כי... הוא הלך לשם לשליחות של קודש, והוא דיבר איתו לקבוע זמנים לתורה, אני חושב שהוא הלך להיות שם רב או משהו כזה, והוא אמר 5 דקות, כאילו כנראה 5 דקות, תכף נראה, ברזל. וזה לא, זה לנו זה נראה טוב, מה זאת אומרת? סך הכל 5 דקות, אומר לו, הנה 5 דקות שדיברתי איתך בקצרה, לא אכחד, כי אף על פי שלוחה נראה דבר נקל, טוב יאללה ניתן 5 דקות. מה כבדות יש ב5 דקות? אבל כשמגיעים לידי קיום רואים גם זה כבד, ואם מתחזקים בזה מביאים תועלת רבה. העיקר שלא יעבור יום ולילה. שלא ילמדו בהם לפחות 5 דקות ביום, 5 דקות בלילה. הלימוד באותם 5 דקות יהיה ער בעליזות ושמחה. כל אחד מאיתנו, כל מי שעוסק
מי שסטודנט, מי שנוצא בית המדרש, קח פרק זמן הגיוני ועליו תתאבד. עוד פעם, יכול להיות שעתיים, יכול להיות רבע שעה. הוא אומר לו כאן 5 דקות, אבל תראו איך הוא הופך את זה לאיכות. קח את אותם דקות, בוא תכף נראה, לא יותר, לא פחות, אל תעשה אפילו יותר מזה, בוא ניתן עוד 3 דקות, עוד 10, עזוב, 5 דקות האלה, אבל שמה תהיה כל כולך. עכשיו תראו איך הוא הולך איתו לאט לאט, הוא מבטא גם את הביטוי הפנימי, הנפשי שבזה. והלימוד באותן 5 דקות יהיה ער בעליזות ושמחה. זה דורש ממך עכשיו ללכת לחדר אחר, לחבות מכשירים, להיות ערני למה שיזוכה לאותם 10 דקות, 5 דקות, שאתה נטו שם, כל כולך שם. כל כולך עכשיו נזכר באותם דברים שאנחנו דיברנו עליהם קודם, עכשיו לוקח את משאבת החיים הזאת, ואני מפגיש את התורה עם הנפש שלי. א', ב', אמרנו מעגל הבא, יבוא דרך המעגל הבא שהאחריות שלך. לא הזכרנו, וסתם צריך לזכור את זה, שהבן היה הרב אומר, המשפחה שלך היא הכלל ישראל שאתה קיבלת. כך אומר הרב, זה הגדרה. הגזרה שלך, יש כלל ישראל ענק, ואיזה כלל ישראל שלך? מאחורי הדלת, איקס ילדים, צרכים חומרים, צרכים רוחניים, האיתה והאישה. זה הכלל ישראל שאתה אחראי עליו. עכשיו תזין אותו חומרית ורוחנית, אוקיי? עוד כוונה, מעגל הבא, משפחה. מעגל אחר כך, מאיתנו, אל כלל האומה. ראינו מקור 3 ו-4. 5 דקות, 5 דקות. עשה את זה בריכוז. אתה בצבא, אתה באוניברסיטה, אתה בעבודה, כנס לעמדה שקטה, למקום שקט, איכותי מאוד. והרבה פעמים פה יכנס גם כן היצר. אתה זוכר? פעם למדת בישיבה, 5 שעות, 10 שעות, פינקת את הנשמה, מה אתה כולה עכשיו, כמה נתת? וואלה, אתה צודק. זה אחריות. ביטול תורה, לא לפזר את החיים סתם על הבל, על כלום. וכשאתה לומד תורה, עושה את זה איכותי מאוד. הלימוד אותם 5 דקות יהיה ער בעליזות השמחה, וצמצום כל המחשבות בהם בלי שום הפסק כלל ועיקר. ויש לכוון מהם ללימוד לשמה, עוד הערה ב', לקיים מצוות לימוד לשם גילוי ייחודו בעולם, שזהו עניין לשם ייחוד קודש אבריחו ושכינתה. 5 דקות? כן, 5 דקות. וכשתתענג על האלה 5 דקות, תראו, זו הדרכה רוחנית, תתפנק, אז תתפנק על השם. תבוא, תתענג, תגיד, וואו, 5 דקות האלה, איזה כיף. בכל יום ובכל לילה, יום טוב וערב יום טוב, בבית ובדרך. שום עניין לא תעכב את זה. ולא ללוות מיום אחד לחבור רגע אתמול, לא הולך לחשב, עזוב, מחר נעשה 20 דקות. לא, תראו איזה ברזל, 5 דקות, קבוע, קבוע, יהיה מה שיהיה. כמובן, אל תעשה את זה באמצע, כל יום שישי בכניסת שבת, שיש בלגן, אני קובע את 5 דקות האלה, לשם ייחוד, שום דבר, לא יצא מזה הרבה דברים טובים, בטח לא שלום בית. לא ללוות מיום לחברו, מלילה לחברו, אלא הכל בעיתו וזמנו. אז, אם תסכים אל יותר מספר 5, יהיה לך לתועלת מרובה. בכל זאת, יש גיח שהתוספת לא ירפא את העיקר, שזה תמיד כלל חשוב בחיים שלנו, שהתוספת, זה בונוס. זה בא לחשבון העיקר, העיקר היה כזה עייף, מבולבל, ותחזור, תחזור לחמש דקות, לקרן, לעיקר, ואחרי זה נדבר על ההמשך. אחרי זה נותן לו עוד המלצה, כנראה יותר אישית, לספר הקדוש, הרי קדושה לרבי חיים ויטל וכו'. שורה אחרונה, דין וחשבון בכל יום. וכל דין לא יהיה ערכו פחות מחוק המלכות. אחריות גדולה מאוד, וזה תתרומם ותתעלה. נזכה להרבות תורה וטהרה ושמחה, כל מעגלי החיים שלנו. בשורות טובות. תודה רבה.